משהו אחר הולך לקרות הלילה. האלבום שלי מדהים ומרגש בכלל להגיד משפט כמו האלבום שלי. האלבום נקרא משהו אחר. הוא מדבר על מהילדות שלי עד היום, על תחושות, על חרדות, אהבות, אובדן של אהבות בדרך, הקושי והיופי בנעורים שחוויתי. האלבום הזה מאוד מאוד אישי. נפתח, נפקח, מוכרח להימתח מעבר לגבולות המסומנים. הטקסטים נכתבו עם עוד כותבת מאוד מאוד מוכשרת בשם נועה גולנסקי. נועה בכישרון רב וחד פעמי לדעתי, לקחה את הפרוזה שלי ואת היומן האישי שלי ובעצם הפכה אותו לכדי שירים. רוב הטקסטים נכתבו בצורה הזו, חלק מהטקסטים כתבתי לבד. השיר שפותח את האלבום נקרא משהו אחר, והשיר שסוגר את האלבום נקרא משהו אחר חלק שתיים. האחד הוא אולי העולם שבו אני צולל אל האפלוליות של העיר והחיפוש האינסופי והתחושה הזאת שכל הזמן יש משהו מבחוץ שמושך. האלבום מסתיים בשיר משהו אחר חלק שתיים, שבו בעצם יש בשיר הזה את ההשלמה הזו והסגירת מעגל הזו, אולי ואולי פתח דווקא סגירת מעגל, אבל פתח למה שיבוא, מקבל את כל מה שיבוא. גבר שוקע לגבר. אחד הטקסטים המאוד אישיים למשל באלבום זה בית. זה שיר מאוד מאוד חשוף על התחושות שלי, על מה זה בית, התחושה הזאת שאני מחפש את הקרקע הזאת של בית גם בגוף, גם בנפש, גם בית פיזי באמת בחיים שלי. מערכת יחסים זוגית, מה זה אומר בכלל, המקום, הקופסה הזאת שהיא גם מרגישה לי כלא ואני גם רוצה להיות בה. שיתפתי פעולה עם המון אנשים באלבום הזה, מרינה מקסימיליאן למשל הלחינה לשני שירים, גיא ואל הלחינו באלבום, המון המון שיתופי פעולה ומפיקים, יש את בן שופן ויש את גיא ויעל ויש את אלעד אדר ויש את איתי צוק. אני חושב שהסכנה הייתה שזה יהיה אקלקטי מדי, אבל אני אקלקטי, אני מרגיש שיש לי כל מיני צבעים ולא רציתי לצמצם את עצמי. מזמין אתכם להתחבר ולהקשיב לאלבום ולמסע הזה שהוא סיפור. אני חושב שלא סתם יצרנו את זה כאלבום, אני מספר על תחנות בחיים שלי בצורה מאוד חשופה ואני מקווה שתתחברו. אני חושב שהשלם פה הוא מאוד חשוב, האלבום בשלמותו. אלבום סולו ראשון, זה נראה לי יותר טוב מזה לא יכולתי להוציא, זה הכי טוב והכי הרבה שיכולתי לתת.